הציור שלך, מעט ריקי זקן. לפעמים, פתאום וכך, אתה מרגיש שלא מבינים אותך כל כך. תשמח, כל אחד מרגיש לפעמים פתאום וכך, שלא מבינים אותו כל כך. כל ילד חושב אחרת, לכל ילד רעיון חדש, אחר ממש. לכל ילד יש ציור שלאחר לא תמיד ברור. בחרת כך, תשמח, הציור שלך יפה כל כך. אתה מבין מה ציירת, אם תרצה תוכל לספר. כי יש את מה שכולם רואים, ויש את מה שאתה רואה. מכאן ומשם, הציור שלך מושלם. תשמח, כל אחד מרגיש לפעמים פתאום וכך, שלא מבינים אותו כל כך. מחר תתעורר ויגיע בוקר אחר, תשכח שלא מבינים אותך פתאום וכך. ותזכור, בציור שלך, אתה הוא הגיבור. החבר במראה, כתבה ריקי זקן. מחשבה נכונה וטובה היא מחשבה על אהבה. החבר במראה הוא אתה, עשה לו פרצוף, הוא יעשה לך בחזרה. עשה לו חיוך והוא יחייך אליך. שיר לו שיר, עשה לו שריר, והוא יחזיר. כי חבר לחבר הוא מראה, אם תיתן לו ברכה, הוא יאחל גם לך. אם תנוס ממנו, גם הוא ינוס ממך, יתקרב אליו. והוא אליך. בדוק בכל בוקר, האם במראה יש חבר מחייך, ואחר כך לך לאן שתצטרך. בדוק בכל בוקר, האם במראה יש חבר מחייך. ושלח לו מחשבה נכונה וטובה, מחשבה אהבה. תודה. תודה. חיפושית בגינה, כתבה ריקי זקן. חיפושית יוצאת לסוח, לא פוחדת מן הרוח. חיפושית חמודה, מטיילת לבדה. על ענף מתנדנדת חיפושית קטנה ומגונדרת. חיפושית היום חוגגת יום שמח, יום של תכלת.
השמש צוחקת, חיפושית קטנה, מזמזמת, מנגינה. חיפושית, בגינה. שיר שמח, כתבה ריקי זקן. השמחה היא חברה טובה שלך ושלך. בלעדיה היא השפלה ואפשר להיאבד, ואף אחד לא אוהב לפחד. אז חייבים להיות שמחים כמו הצמחים, תמיד מחייכים. הביטו בעצים, איך ביער אבות הם אמיצים, עומדים זקופים, צפופים, צופים על הנופים. הביטו בעצים, האמיצים, איך הם כל הזמן שמחים. באה ציפור בזמן, שרה שצריך להעיז ולא להיות פחדן. הציפור המלומדת כל סימפוניה מכירה, והיא תשמח שכולכם תצטרפו לשירה. הציפור החמודה היא אף פעם לא פחדה, היא יודעת רק לשמוח, אין לה חרדה. אף הציפור ביער אבות בין העצים האמיצים, שר הציפור בחום ובקור. אם אתה רוצה לשיר, תשיר מכל הלב, וכל ציפור תרצה אליך להתקרב. ותשירו יחד, כי שיר מביא שמחה. ותשכחו את הפחד, אם היה יום אחד, הפחד נעלם כשיש מנגינה. הציפור המלומדת כל סימפוניה מכירה, והיא תשמח שכולכם תצטרפו לשירה. תודה. Bye-bye.